אנשים רגילים שיש בעולם הרבה רבנים, אנשים רגילים שיש בעולם הרבה רבנים, והרבה אנשים חושבים שהרבנים צדיקים, והרבה אנשים חושבים שהרבנים צדיקים. אבל רבי נחמן מאומן גילה, גילה לפני כ-200 שנה. אבל רבי נחמן מאומן גילה, גילה לפני כ-200 שנה. גילה שיש רק רבי אחד, יש רק רבי אחד, רבי נחמן גילה, גילה לפני כ-200 שנה, שיש רק רבי אחד, יש רק רבי אחד, יחיד ומיוחד. והוא ראש בני ישראל, ורק לא קוראים רבי, כי רבי זה ראשי תיבות, ראש בני ישראל, וכולם יודעים שראש יש רק אחד. וגם רבי נחמן גילה שיש רבנים אחרים שלו הם לא מקשיבים ועליו הם מתנגדים. רבי נחמן מאומן בדתו חישב שגם יהיו הרבה רבנים בתחפושת של ברסלב, אבל לטען שהם ההפך מדתו הם מנהיגים. יש רבנים שאת עצמם מציגים שבדרכי רבי נחמן הם הולכים, ואת אנשיהם הם מתאים שלהם הם אומרים אני ברסלב. אבל בדרכים הפוכות לרבי נחמן הם מנהיגים, והמון העם שבעצמם את דתו של רבי נחמן לא לומדים, אחריהם הם טועים. והמון העם שבעצמם את דתו של רבי נחמן לא לומדים, אחריהם הם טועים. והמון העם שבעצמם את דתו של רבי נחמן לא לומדים, אחריהם הם טועים. אם היו מקשיבים לסבא ישראל ואת ספרי רבי נחמן היו פותחים, מזמן בברסלב לא היו רבנים. כי רבי נחמן אמר שלא צריך רבנים, רק ללמוד בספרים. אז אלו התמימים שלחזור בתשובה הם רוצים, וחושבים שלחזור בתשובה זה ללכת לישיבה. באים אל הרבנים והם אותם מונעים מללמוד בספרי ברסלב, כי אחרת הם היו כבר מזמן מגלים שהרבנים שלהם שקר, שרק רוצים עליהם להסתרר, כסף כבוד ופרסום הם מחפשים. ממש רשעים רוצחים, הם רוצחים את הנפשות שעליהם מגיעים, הנפשות שכל כך סבלו עד שהחליטו לחזור בתשובה. באות עליהם מאות לאבות וצמאות לדברי חיזוק האמונה של רבי נחמן בעצמו, ובמקום זה הרבנים השקרנים. ללמוד מרק כל היום הם שולחים, זה הניסיון כל רגע של עם ישראל להתגבר ובידוש תושה להאס פנים. כנגד הכלבים בברסלב הרבנים המפורסמים שאת כל הנשמות תחתן הם דורסים. סבא אמר שבכל רגע שעם ישראל יתקרבו לרבנו ואם את